הפרויקט, התחלתו של התחלתה של התוכנה או של החומרה בארגון, איך תראה המערכת, זה נקבע על ידי הפרויקט. סוף מעשה ומחשבה תחילה, הפרויקט זה המחשבה הראשונית. בעידן שלנו, הפרויקטים צריכים טיפה להשתנות ולהתעדכן. מהפכה הדיגיטלית, הטרנספורמציה הדיגיטלית, זה מסוג הדברים שאי אפשר להפוך, לעשות אותם בכלים שלפני 10-15 שנה. לכן כל הפרויקטים היום צריכים להיות בכלים האלה. זה אומר הרבה יותר מהיר, קבלת החלטות הרבה יותר מהירה, מעקב אחרי הלקוח, שזז ממקום למקום, ממותג למותג, מבלי שום נאמנות לשום דבר. עידן הווקה, המונח שהוטמע על ידי הצבא האמריקאי לתאר את הבוקה ומבולקה של הקרב, אנחנו יכולים לעתים מרגישים כמו בקרב בכל פרויקט שלנו. לצערי לא ראיתי הרבה פרויקטים מצטיינים מדי בתחום הזה. הפרויקטים מנוהלים בשיטות של לפני 10-15 שנה ברובם. קובעים אפיון מפורט נורא נורא משמעותי ומתחסים לו כלתנך, בלופרינט, המילה הכתובה, זה התנך שלנו. היה והפרויקט לוקח יותר מכמה חודשים, יש סיכוי שמשתנה רגולציה, יש סיכוי שהלקוח משנה צרכים, הלקוח שלנו משנה צרכים, ועדיין מתקשים להשלים את האפיון ולא את הצרכים האמיתיים. ואני חושב שהגיע הזמן לייצר מודל עסקי אחר. יצרנו מדד ראשון בשוק שבוחן את שביעות הרצון משירותי IT בעיני הארגונים, וכלי מספר אחד גם לספקים לבחון מה מאפיין, מה גורם ללקוחות שלהם להיות שבעי רצון מהמוצרים, מה יותר חשוב, האם המקצועיות, האם הגמישות, האם הזמינות, האם הפרויקט, איזה רכיבים מייצרים שביעות רצון בעיני הלקוחות, ועבור הארגונים עצמם, בבחירה של הספק והמוצר המתאים לאופי שלהם ולדברים שלהם, הם מעדיפים לוחות זמנים, או מעדיפים גמישות בביצועים, או שמעדיפים ידידותיות. כל המאפיינים האלה ניתן לראות אותם בתוצאות הסקר, ומזה להעריך מהו הספק שיכול להתאים לארגון. אז המדד הזה למעשה, לדעתנו, הוא מהפכה בשוק ה-IT הישראלי. למעשה, להבדיל ממדדים שאנחנו מכירים, המעט מדדים שאנחנו מכירים בשוק ה-IT הישראלי עד היום, מתבססים בעיקר על מידע שמתקבל מספקים ועל דוחות כספיים. המדד הזה הוא מדד שכולו מבוסס על סקר שביעות רצון לקוחות. למעשה, הפצנו את השאלון שבנינו, במיוחד לטובת הסקר, למאות רבות של ארגוני IT בישראל. ענו על הסקר מספר מאוד מאוד גדול של משיבים, כ-100 ארגונים השתתפו בסקר הזה, ובסקר הזה למעשה דירגנו את המוצרים בשוק ה-IT הישראלי על פני 16 קטגוריות. אלה 16 הקטגוריות שהחלטנו להשיק בשלב הראשון. קיבלנו תוצאות מאוד מעניינות. הופתענו לטובה שהלקוחות הבינוניים והגדולים בשוק הישראלי מרוצים מרמת שירותי IT שמקבלים. ראינו איזושהי שונות כמובן בין הקטגוריות. יש קטגוריות שיותר מרוצים מהם ויש קטגוריות שפחות מרוצים מהם. רק לצורך הדוגמה, אם ניקח את קטגוריות ה-CRM, ראינו שהשוק הישראלי לא כל כך מרוצה ממיישמי ה-CRM בשוק. לעומת זאת, יש קטגוריות אחרות שבהן רואים רמת שביעות רצון גבוהה, כמו עולם יישום ה-ERP ועולם ייעוץ אבטחת המידע, ויתר התוצאות אתם מיד תשמעו בכנס.